הכל או כלום. רגל ימין. ימין, שמאל, צ'צ'ה בימין. שמאל, ימין, לאחור ולפנים. מרובע. צעדה תימנית בימין, סיבוב שמאלה, צעדה תימנית בשמאל. קטע הזה מתחיל שוב, ברגל ימין, ימין, שמאל, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מרובע. 3, 4, 5, 6, 7, 8. כפיפה בימין, צ'צ'ה על קו המעגל נגד כיוון התנועה. כפיפה בשמאל, צ'צ'ה על קו המעגל ממשיכים. ימין, שמאל, עקב החלף, סיבוב ימינה, הצידה וסגור. כל החלק הראשון, ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מרובע, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כפוף, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לך, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. קטע שני, האחת ושתיים ושלוש וארבע. פונים על קו המעגל, דריכה אצבע, עקב, צד התימנית בשמאל, פנים למרכז. נכנסים, ימין, שתיים, צ'צ'ה בימין רקיעה, שמאל, שתיים, יוצאים החוצה, פנים למרכז. אותו קטע, האחת ושתיים ושלוש וארבע, חמש ושש, שבע, שמונה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ממשיכים, פנים למרכז, תח, סכל, צ'צ'ה, שלושת רבי סיבוב, גב לכיוון התנועה, שתי צעדים, צעדה תימנית בשמאל, נכנסים, שתיים, צעדה תימנית, יוצאים, אחת ושתיים. כל החלק השני, אחת ושתיים ושלוש וארבע, חמש ושש ושבע ושמונה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, פנים למרכז, תח, סכל, שלושת רבי סיבוב, לאחור, שתיים, צעדה תימנית בשמאל, נכנסים, צעדה תימנית בימין, חוצה, צעדה תימנית בשמאל, קטע אחרון, מרובע, שתיים, שלוש, ארבע, נכנסים ברגל ימין, שמאל, חצי סיבוב, לאחור, ושתי פסיעות לאחור, כפוף לימין וכפוף בשמאל, מרובע, שתיים, שלוש, פנימה, חוצה, שלוש, ארבע, יציאה, שתיים, שלוש, ארבע, אחורה וסגור, אחורה וסגור. כל הקטע הזה שוב, ימין, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, שוב, אחת, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, חוצה, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, זה הכל או כלום. הדלתות סגורות, האורות קווים, עכשיו זה רק אתה באמצע החיים. אנשים עולים, אנשים יורדים, עוד כמה תחנות, כן, נוגע בקמטים. זה הכל או כלום, זה הכל או כלום, בגלל זה ניפול, בגלל זה נקום. זה הכל או כלום, זה הכל או כלום, את יודעת מבפנים שזה הכל או כלום. עמוק בתוך הלילה מריח את הים, מריח את העיר, את אורך החם. שני לילות מחיפה רץ בתוך חלון, רואה שם את פניי בנוף של החלון. זה הכל או כלום, זה הכל או כלום, בגלל זה ניפול, בגלל זה נקום. זה הכל או כלום, זה הכל או כלום, את יודעת מבפנים שזה הכל או כלום. אתה יכול לחזור,